אני הולכת לעשות לכם, רגע, יופי, יש אישור להקליט, אנחנו מוקלטים. מי שלא מכיר אותי, נעים מאוד, אני חלי דיין, אני סוכנת ביטוח ופיננסים, פעילה בענף כבר 27 שנים. 13 שנים האחרונות אני עצמאית, אחרי עבדתי בהרבה גופים כמו מנורה מבטחים פנסיה, גופים גדולים, חברות ביטוח. הקמתי את העסק שלי. המוטו שלנו בעסק זה שירות ושירות אישי ככל האפשר. העסק שלי זה לא סוכנות על גדולה ובכוונה זה לא ככה. זו סוכנות בוטיק עם יחס אישי לכל אחד. מי שיכול רק לסגור את המיקרופון, אני יודעת שאני יכולה מפה, אבל אני מעדיפה שכל אחד יעשה את זה לעצמו. תודה, כי ככה לא יהיה לנו רעש. ומה שהדגש אצלנו בסוכנות זה באמת על יחס מאוד אישי, מאוד בוטיקי, מאוד מכוון לקוח. כל לקוח אצלנו מקבל אחת לשנה פגישה מאוד מקיפה, באופן מסודר, אנחנו לא מפילים על הלקוח את האחריות להתקשר, אנחנו עושים את זה בעצמנו. וההרצאה היום בעצם מדברת במיוחד על העצמאים. אתם תשמעו בעצם דברים שחלקם שמעתם בעבר, אבל אני בטוחה שאני הולכת לחדש לכם לא מעט. ההרצאה תהיה מאוד ממוקדת, בלי יותר מדי חפירות. כמו שאמרתי, אני לא רוצה לבזבז אף אחד את צהרי היום שלו. אם מישהו מרגיש, חשוב לי להגיד, אם מישהו מרגיש שאני רצה קצת יותר מדי, תגידו לי, אני אעט טיפה, אני לא רואה את הצ'אטים במהלך ההרצאה, בין לבין אני אעצור לשאלות, אבל תרשמו כדי שאני אוכל לחזור לשם למי שרוצה, וגם אפשר לפתוח מיקרופונים, אנחנו לא יותר מדי, אנחנו 20 איש, בואו גם נגיע ל-30, עדיין אפשר עם מיקרופונים. זהו, ההרצאה שלי בעצם, תכף נצלול עליה, אבל היא בעצם בנויה משלושה חלקים. החלק הראשון ידבר מה החובה, אנחנו עצמאים, יש לנו חובה על פי חוק. מה החובה שלנו כעצמאים בעולם הפנסיה. החלק השני ידבר על כלים שיש לנו שהם לא חובה, אוקיי? שאנחנו יכולים להפיק מהם הרבה מאוד תועלת. ובסוף אנחנו נדבר על הנושא של המיסוי ואיך אנחנו יכולים ליהנות מהטבת מס, גם בתקופה כמו עכשיו, שאנחנו כמעט כל העצמאים חווים קשיי תזרים כאלה ואחרים, זה ככה יהיה לקראת הסוף, לכן כדאי מאוד להישאר. אני מעריכה פלוס מינוס, אמנם רשמתי שם שעה וחצי, ההרצאה עצמה תהיה סביב חצי שעה כשאנחנו ממוקדים, ואחר כך יהיו עוד למי שרוצה להישאר לשאלות, אני כמובן פה בשבילכם. אז נתחיל. מי אני? כמו שאמרתי, פועלת בענף הביטוח מזה כ-27 שנים. הייתי שכירה בחברות ביטוח גדולות, בסוכנויות ביטוח, 13 שנים עצמאית. תיק הלקוחות שלי מונה כ-350 לקוחות שאני מלווה אותם באופן שוטף, משנה לשנה. יש לנו שירותים שהם לבעלי עסקים, יש לנו מחלקה לצעירים, עינב פה איתנו שהיא גם מתמחה בצעירים, אז יש לנו מחלקה שמנוהלת על ידי שירן, שהיא מיועדת לצעירים עד גיל 35, ואני גם מרצה. אני מרצה בפני ועדי עובדים, חברות, גופים כמו משרדי תיווך ומשרדי עורכי דין שיש להם קבוצה של עצמאים, וגם הרצאות בסלון עשיתי לא מעט, קצת לפני הקורונה, קצת אחרי הקורונה, בהרצאות ההשערה למי שמעוניין. אז בואו נתחיל. פנסיית חובה, משנת 2027 יש חובה במדינת ישראל על עצמאים להפריש לפנסיה. הרבה שואלים אותי, רגע, אז מה החובה שלי? אז החובה נגזרת מהשכר, יש אחוזים, מהשכר, סליחה, מההכנסה יותר נכון, יש אחוזים, עד חצי מהשכר הממוצע במשק, דרך אגב, ראשי תיבות זה שמ"ב, אם שמעתם את זה, אז שתדעו מה זה שמ"ב, שמ"ב זה קיצור של שכר ממוצע במשק, עד חצי מהשכר הממוצע במשק חייבים להפריש 4.45% מההכנסה, מעל החצי אנחנו צריכים להגיע לעוד 12.55%
עד מקסימום 1,009. המספרים האלה מתעדכנים כל שנה, נכון ל-2023. המינימום, זאת אומרת, מי שמרוויח מהשכר הממוצע במשק ומעלה, לא משנה, המינימום שהוא צריך להפריש זה 1,009 שקלים. זה הכל. חשוב להגיד שכשמסתכלים על שכר ממוצע במשק, מסתכלים על שנה. אנחנו עצמאים, יש לנו חודשים יותר וחודשים פחות, אז כשבאים ובודקים כמה צריך להפריש, מסתכלים על כל השנה חלקי 12, אוקיי? אז שימו לב, קודם כל, לא להפריש פחות, זה דבר ראשון. השכר הממוצע במשק היום, השנה הזאת עומד על 11,870, וזה משהו שהמדינה מכריחה אותנו. הרבה עצמאים שאני מדברת איתם מתרעמים ואומרים, אוף, למה אני צריך לשלם את זה? אני רוצה עכשיו את הכסף, 1,000 שקל בחודש, או תכף נראה, לפעמים זה גם יותר. לא בא לי לשים לפנסיה שאני אפגוש אותה בעוד לא יודע כמה שנים בגיל 67. אני צריך את הכסף עכשיו. אני רוצה להשקיע, אני רוצה לפתח את העסק שלי, אני צריך להתנהלות היומיומית שלי, והמדינה באה ומכריחה אותי לשים כסף בצד. מה זה הדבר הזה? אז אני רוצה רגע שנעבור ונבין בעצם, חוץ מזה שזה חובה, ולא ניכנס עכשיו למה הם רוצים, יש פה אינטרסים של 1,001 דברים בפנים, לא ניכנס לזה, זו חובה, אז נעשה. אבל אני רוצה שתבינו בעצם, למה בעצם? למה להפריש לפנסיה? אז קודם כל, פנסיה נותנת לנו, סליחה רגע, זהו. הפנסיה, קרן הפנסיה נותנת לנו שני דברים עיקריים, אוקיי? קודם כל חיסכון לגיל פנסיה, זאת אומרת, אנחנו שמים היום X כסף בצד, בשביל שבגיל הפנסיה נתקיים מזה. אני לא יודעת כמה אתם יודעים, אבל קצבת פנסיה, קצבת זקנה מביטוח לאומי היא מאוד מאוד נמוכה. אז אני לא מכירה אנשים שיכולים לחיות בכבוד מהקצבה הזאת, ולכן אנחנו שמים כסף בצד. זה דבר אחד. וכשאנחנו מתייחסים רגע על קרן הפנסיה כבעצם חיסכון לכל עניין ודבר, חשוב לדעת, להתייחס שם בתוך החלק של החיסכון, לשני גורמים. א', לבדוק מהם דמי הניהול שלנו, כי דמי ניהול זה בעצם אחוז מסוים שנקבע מתוך הצבירה והולך לחברה המנהלת. לדוגמה, אם קרן הפנסיה שלנו היא במנורה מבטחים פנסיה, חברת מנורה מבטחים פנסיה לוקחת אחוז מסוים מהכסף הזה כדי לנהל, כדי לתת שירות, כדי לנהל את הכסף. דמי ניהול משתנים בין חברה לחברה, לפי סכום הצבירה, יש כל מיני גורמים. אז דבר ראשון, תרשמו לכם לבדוק את דמי הניהול שיש לכם בקופה. דבר שני, מאוד חשוב, זה מסלולי השקעה. אני מדברת הרבה כשאני פוגשת אנשים ומציגה את עצמי, מדברת הרבה על נושא של מסלולי השקעה, ולא סתם. מסלול ההשקעה בעצם יקבע מה יהיו הרווחים בקופה. זאת אומרת שאם אני הולכת על מסלול השקעה שהוא מניב תשואה נמוכה, כמו למשל, זה קצת משתנה עם הזמן, אבל בוא נגיד שהשוק עולה, מסלול של אג"חים זה מסלול שמניב תשואה נמוכה. תשואה נמוכה זאת אומרת שיהיה לי פחות כסף, על אותו כסף שאנחנו מפרישים, פחות כסף בסוף, כי הכסף מרוויח פחות. אם נשים את הכסף במסלול עם תשואה יותר גבוהה, הכסף ירוויח יותר. אבל אז באה לנו השאלה, איזה מסלול מרוויח יותר ואיזה מסלול מרוויח פחות. בגדול, אני אומר ממש בגדול, כגודל הסיכון, כך גודל הסיכוי. זאת אומרת שבטווחים ארוכים, ככל שנשים את הכסף במסלולים שהם יותר מסוכנים, נרוויח יותר כסף. לא יכולה להגיד שזה מתאים לכל אחד, כי יש אנשים שכשהם רואים שהכסף מפסיד, נכנסים קצת ללחץ. מי שמכיר את העולם הזה יודע שהדברים האלה זה עליות וירידות וזה מתקן את עצמו. אז צריך באמת להתאים את מסלול ההשקעה לאותו אדם. בנוסף, בשנה האחרונה, קצת יותר משנה, שנה וחצי, נפתחו מסלולים שמגוונים את מקום ההשקעה, את איפה שהכסף מושקע. זאת אומרת, בהשקעות כמה שיש לנו יותר גיוון, התנודתיות תהיה יותר נמוכה, יהיו פחות קפיצות, זה יהיה יותר יציב
רווחים יותר יפים. אז אנחנו יכולים להגיד, טוב, אבל מנור המבטחים לצורך העניין, או מגדל מקפת מפקידים איפה שהם מפקידים את הכסף, אז איפה אני יכולה להחליט? אנחנו יכולים לבחור במסלולים, יש מסלולים, שהם בעצם לא נותנים למנהל ההשקעות להחליט איפה להפקיד את הכסף, אלא הכסף יושב באיזשהו מדד, הוא לא יושב, הוא נצמד, הוא עוקב אחרי מדד, זה נקרא ניהול כסף פסיבי. עכשיו, המדדים האלה מפוזרים, חלק מהכסף הוא בדולרים, וחלק הוא בינים, וחלק הוא בשקלים, ומפוזרים גם במטבע, גם באזורים בעולם, חלק נמצאים בבורסה בארצות הברית, חלק באירופה, חלק בסין. הרעיון שלנו כמשקיעים זה לדעת למצוא את מסלול ההשקעה שנכון לנו. עכשיו, יש לנו מצד אחד דמי ניהול שלוקחים כסף, מצד שני מסלול השקעה שמניב לנו כסף. א', חשוב להתאים את זה כל אחד למה שהוא צריך, לתקופת הזמן שנותרה לו גם. וסתם שאלה כזה, מי יודע, מי שמוזמן לדעת, מי שיודע את התשובה מוזמן לפתוח מיקרופון, מה יותר חשוב, דמי ניהול נמוכים או תשואה יותר גבוהה? תשואה, ברור. תשואה. מי אמר את זה? בטח רון. נכון. נכון, רון צודק. יחד עם זאת צריך לשים לב, גם ליהנות מתשואה גבוהה וגם מדמי ניהול נמוכים, ככל שאפשר. ובנושא הזה אני חושבת שחפרתי לכם מספיק. אני אמשיך וארחיב מי שרוצה בשיחה אישית פרטית בשמחה. דבר נוסף שיש לנו בקרן הפנסיה, זה סוג של ביטוח. קרן הפנסיה יכולים לפגוש או בגיל הפרישה, לפעמים פוגשים את קרן הפנסיה גם לפני, וזה יכול לקרות באירועים ביטוחיים שקורים לנו באמצע הדרך. מה זה אומר? זה יכול להיות מצב של ביטוח, זאת אומרת שמפעילים את ביטוח השאירים, חס וחלילה מקרה פטירה. בקרן הפנסיה ביטוח השאירים, תלוי בגיל, אבל בערך עומד על 60% לבן או בת הזוג של הנפטר, ו-30% לילד, זאת אומרת ליתום. עכשיו, זה קצבאות לבן בת הזוג שמשולמות כל ימי חייהם, ילדים מקבלים את הקצבאות האלה עד גיל 21. האחוזים הם אחוזים מהשכר שאותו ביטחנו, תכף אני אסביר מה המשמעות, כי זה נשמע קצת לא מובן, אני יודעת. אז זה למקרה פטירה. יש לנו גם את עניין הנכות, זאת אומרת, מצב שאדם לא יכול לעבוד, יכול להיות תאונה, יכולה להיות מחלה, אנחנו לא יכולים לקום בבוקר ולעבוד במשך יותר מ3 חודשים ברציפות, קרן הפנסיה תשלם פה כסף. כמה היא תשלם? 75% מהשכר המבוטח. וזה בעצם אלמנטים שנמצאים לנו בתוך קרן הפנסיה, וגם פה יש מסלולים שונים. זאת אומרת, יכול לבוא אדם ולהגיד, לי אין בת זוג, או לי אין בן זוג, למה שאני אשלם על החלק הזה? משנים לו את המסלול. יכול לבוא אדם ולהגיד, יש לי המון ביטוח חיים, אני לא צריך גם את הקצבת שאירים הזאת. מקטינים אותה. זאת אומרת שגם בחלק הביטוחי יש מסלולים שונים בקרנות הפנסיה. ולכן חשוב מאוד לשבת עם סוכן ביטוח שיתאים את כל החבילה הזאת. כמו שאתם מבינים, זה מוצר מורכב, גם חיסכון, גם ביטוחים. חשוב מאוד לשבת עם סוכן ביטוח ולוודא שקרן הפנסיה שלכם מותאמת למה שאתם צריכים. והדבר שפה אני ציינתי באדום, כי בואו, אנחנו עצמאים, אנחנו רוצים להגדיל את ההוצאות שלנו ככל האפשר כדי לשלם פחות מיסים. מדובר בהוצאה מוכרת. איזה כיף. אני שם כסף, נכון, אני פוגש אותו בהמשך הדרך, אבל אני שם כסף, והמדינה משתתפת איתי בזה. מעולה. אז דרך אגב, בהמשך אני אתן לכם דוגמה מספרית, ואז תבינו על מה אנחנו מדברים. עכשיו, בואו ניקח דוגמה של איך קרן פנסיה עובדת לנו העצמאים. לקחתי לשם הדוגמה, כל אחד יכול להכניס לפה בעצם את ההכנסה שלו. למשל, אדם שההכנסה שלו היא 144,000 שקל בשנה, זה מתורגם, תחלקו ל-12, 12,000 שקל בחודש. אנחנו מדברים על הכנסה לפני מיסים, אוקיי?
לפי המיסים אנחנו יכולים להפקיד, אדם כזה יכול להפקיד עד 1,920 שקלים בחודש, שזה 16% מההכנסה, ככה חישבתי, מוכר לו כהוצאה. אבל רגע, בשקף הקודם אמרנו שהמינימום זה רק 1,009 שקלים בשנת 2023. נכון, אז בוא נניח שבן אדם שמרוויח 12,000 שקל בשנה, אומר לי, חלי, לא בא לי להפקיד 16,000 שקל, זה הרבה כסף, זה קשה לי בתזרים, אבל מצד שני אני לא רוצה לעבור על החוק, אני רוצה להיות בסדר, אני מפקיד את המינימום. אוקיי, המינימום לאדם כזה זה 1,009 שקלים. מה קורה בקרן הפנסיה במצב הזה? זה חשוב לי שתבינו. אז תתרכזו שנייה, תנשמו שנייה עמוק ותהיו איתי, כי זה חשוב להבין. כשאתם מפקידים 1,000 שקלים בחודש, קרן הפנסיה מקבלת רק 1,000 שקלים בחודש. היא מחשבת את זה, היא אומרת, אוקיי, אז כנראה זה 16% מההכנסה שלו. זאת אומרת שקרן הפנסיה מסתכלת עליכם, כאילו אתם מרוויחים רק 6,306 שקלים. אוקיי? אני מזכירה, ההכנסה האמיתית היא 12,000. אבל אתם מפקידים כאילו אתם מרוויחים חצי. אוקיי? מה שזה אומר, זה אומר שאם חס וחלילה יש איזשהו אירוע ביטוחי, כמו למשל אובדן כושר עבודה, אתם לא יכולים לעבוד יותר מ3 חודשים, אתם לא תקבלו 75% מ-12,000, אתם תקבלו רק מ-6,300, אוקיי? כי לפי זה הפרשתם. זאת אומרת, אתם תצטרכו להסתדר רק עם 4,700 שקל לחודש. אותו דבר בנושא של כיסויים לבן בת הזוג, 60% יהיו ממה? 106,300. זאת אומרת, רק 3,700 שקל בן או בת הזוג יקבלו קצבה. יש לנו פה פער, אוקיי? עכשיו, אני לא אומרת חובה, תפקידו את המקסימום. אני תכף איתכם אם יש שאלות. אני לא אומרת חובה, תפקידו את המקסימום, אבל אני אומרת, יש פתרון להשלים את הפער הזה. יש מספר פתרונות, כל אחד יכול להתעסק ולשים את הדגש במה שרלוונטי לו. למשל, יש פתרון של חיסכון באפיקים אחרים כדי בכל זאת לחסוך עוד קצת כסף, ושזה לא יהיה סגור לכם כמו קרן פנסיה. אני מדברת לדוגמה על גמל להשקעה. 2023 אפשר להפקיד בגמל להשקעה עד 76,400 בשנה. זה לעולם החיסכון, להשלים את החוסרים. אפשר להשלים את החוסרים בביטוח חיים, אפשר לקנות המשך השלמה לקצבת שאירים, זאת אומרת, אדם שיש לו ילדים צעירים שתלויים בו כלכלית, ולא רוצה להסתפק ב3,700 שקל במקרה כזה, הוא יודע שהבית שלו צריך 8,000 שקל בחודש, הוא יכול לקנות את ההפרש, עוד 5,000 שקל בחודש שהבית יקבל במקרה פטירה, חס וחלילה. אותו דבר, יש למשל היום אפשרות לפתור את הבעיה של האובדן כושר עבודה, להגדיל כיסוי במקרה של חלילה חלילה מחלה קשה, או תאונה, או אובדן כושר עבודה מוחלט, סכום חד פעמי. יש הרבה פתרונות בעולמות הביטוח, אז אם זה מעניין אתכם, כמובן, אתם מוזמנים לפנות אליי בפרטי, ואני יכולה להרחיב. מה שהיה חשוב לי שתדעו שיש פה פער. את הפער הזה חשוב לסגור. כל אחד בדרך שלו. עד פה. אני רגע עוצרת את השיתוף מסך, ואני רוצה שתגידו לי, אוקיי, עכשיו אני רואה אתכם יותר טוב. שאלות? מישהו צץ לזה שאלות לגבי מה שדיברנו עד פה, לפני שנעבור להמשך? רק לוודא הבנה, אם כן, אפשר. בטח. בעצם את אומרת, בהנחה ואני מפקידה את ה-1,009, נגיד במקרה של הדוגמה שלך, אני כן. מפקידה את ה-1,009, אז את אומרת, בואי תפקידי את עוד 900 שנשארו בביטוח אחר. לא, לא אוקיי. בכך 900. אני אומרת, תשלימי את מה שחסר במקום אחר. עכשיו, מה שחסר, זה תלוי. אם את אומרת לי, עם הזקנה אני אסתדר, כי את בכל זאת לא רוצה להפקיד את כל ה-1,900, אוקיי? יש כאלה שאומרים לי, 1,900 שקל שיהיו סגורים לי לגיל הפרישה, זה מלחיץ אותי, אני צריך כסף בצד. במקרה הזה אני אומרת, לוקחת את 900 תשים בגמל להשקעה, אתה יכול תמיד למשוך את זה, אין שם מס על המשיכה, אוקיי? לדוגמה. אבל יכול להיות שאדם אחר יגיד לי, תקשיב לי, אותי נורא מלחיץ, יש לי 4 ילדים קטנים,
אני צריך לדאוג להם אם יקרה לי משהו. והסכום הזה של המקרה פטירה לא מספיק לי. אני אגיד לו, אוקיי, אז בוא תשלים את זה בביטוח, זה לא יעלה לו 900 שקל. זה יעלה לו עוד 60 שקלים, עוד 70 שקלים בחודש, אבל החלק הזה יהיה מכוסה. אז כל אחד צריך להתאים לעצמו את מה שחשוב לו. אם מישהו רוצה גם וגם וגם וגם, כמובן, תשימו את הכל בקרן הפנסיה, אבל אני אומרת, לפעמים יש פתרון ביניים. אפשר למצוא משהו שיתאים כל אחד לכיס שלו. כי עצמאים אנחנו מוצאים לא מעט כסף. מעבר למיסים האיומים שאנחנו משלמים, אנחנו מוצאים הרבה כסף. אז אני אומרת, בואו ננסה לשמור על ההגנות וכל אחד על מה שחשוב לו. אם פחות, ככל שזה מסתדר. בסדר? עניתי? מעולה. עוד שאלות? לא דיברת על קרן השתלמות? כן, בטח. יש לך הגיע? שאלה בצ'אט, שאלה בצ'אט, בואו נראה. קרן השתלמות זה הבא. מה המסלולים הקיימים בפנסיה, מסלולי השקעה, האם בכל חברות הפנסיה מסלולים זהים? אז יש מסלולי השקעה שונים בקרנות הפנסיה השונות. כל קרן פנסיה יש לה מסלולים אחרים, הם לא חייבים להיות אותו דבר. יש מסלולים שדומים, אבל לא בהכרח. יש הרבה מסלולים, לכן אני לא ארחיב לך פה, אבל אם תרצה, דבר איתי אחר כך. בגדול, המסלולים, ההבדל ביניהם במסלולי ההשקעה השונים, זה גם הבדל ברמות חשיפה שונות למניות, והבדל באיפה הכסף מושקע, בארץ, בחו"ל, בארצות הברית, ב-S&P, למה הוא מוצמד, אוקיי? זה הבדלים בין המסלולים השונים, אוקיי? ויש מסלול אחד שהוא אחיד, מה לא טועה, אחיד לכל חברות הביטוח, שזה מסלול תלוי גיל, זה ברירת המחדל דרך אגב, אם לא בחרתם שום דבר, אתם במסלול תלוי גיל, שהמסלול אומר, ככל שאנחנו מתבגרים, אנחנו מורידים חשיפה למניות. זה מה שזה אומר. זה יש לכולם, זה ברירת המחדל, אם לא בחרתם שום דבר, אתם שם. אוקיי, עוד שאלה? כן, לי יש שאלה. בבקשה. הפנסיה שלי יש בה את השארים ויש בן זוג, ומאחר ואין לי בן זוג, אני לא רוצה להשאיר את הכסף הזה לאף אחד. איך, דיברתי עם סוכן ביטוח ואמר שאי אפשר להפריד את זה, שארים מבן זוג. אפשר להעביר בקשה למסלול, אני אדייק, אפשר להעביר אותך למסלול שהוא עם ילדים ללא בן זוג, אני אגיד לך מה זה אומר, כי אין סיבה שתשלמי, הרי כל דבר זה עולה כסף, זה שיהיה בן זוג לקבל את הקצבה, זה עולה לך כסף, את לא צריכה לשלם את זה. אז את יכולה לעבור למסלול שאומר מסלול עם ילדים וללא בן זוג, אבל, הילדים צעירים, חס וחלילה מקרה פטירה שלך, מי שיקבל את הכסף זה האפוטרופוס שלהם. אחד ועוד אחד אנחנו עושים האפוטרופוס מזה, אבא שלהם, אוקיי? את זה אי אפשר לסדר דרך קרן הפנסיה, כי לקרן הפנסיה יש תקנון והיא פועלת לפי, אנחנו לא יכולים לבקש מה שאנחנו רוצים, זה את צריכה לסדר מול עורך דין. כדי לוודא שכל הכספים שמגיעים לילדים, דרך אגב, זה לא רק הפנסיה. אם אין לך צוואה, או אם יש כספים שמגיעים מגיע לילדים, לא יקבלו את הכסף כשהילד בן 12, לדוגמה. זה ילך לאפוטרופוס שלו. אז חשוב שיהיה מי, זה כבר עניינים, אם יש פה עוד עורכי דין לצוואות בקבוצה, בזה יוכלו להגיד לך שזה כבר צריך להגן בצורה משפטית, זה נכון לגבי כל הדברים שמגיעים לילדים, כי באופן טבעי הם היורשים שלך, ואם זה קורה לפני הגיעם לגיל 18, מי שיקבל את זה זה האפוטרופוס שלה. זה מעגל קסמים, חשוב לטפל בזה. תלי, אני מוסיפה לזה שאת אמרת שילדים בעצם מקבלים רק עד גיל 21, נכון? זאת אומרת שבאמת יש לך שאירים של הילדים, לא יודעת, whatever, מה שמגיע להם, אני לא מספיק מבינה, אז בגיל 20, זאת אומרת רק בין גיל 8, לצורך העניין מקרה של חגית שלא נדע שתהיה בריאה עד 120, אבל רק בין גיל 18 ל-21 הם יקבלו את הכסף, כי לא עד 18 ולא מ-21 גם. הם יקבלו, מגיל 17 דרך אגב, הילד יכול לבחור אם הוא רוצה לקבל את הכל בסכום אחד, סתם שתדעו, אבל בעיקרון אם נוצר מצב שאין בן זוג לשלם לו קצבה,
והילדים, ויש ילדים לשלם להם קצבה, והם צעירים, הם בין 17 ל-21, דואגים שהם יקבלו את כל הכסף. הכסף לא הולך לאיבוד, אוקיי? היה ואין בן זוג לשלם לו, ואין שאירים, זאת אומרת, הילדים עברו כולם בגיל 21, המוטבים, אנחנו מדברים במונחים קצת משפטיים, המוטבים, זאת אומרת, מי שעל פי חוק או על פי צבא מגיע לו את הכסף, יקבלו את כל הצבירה. אוקיי? אין מצב שכסף הולך לאיבוד. אוקיי, תודה. אוקיי? עוד שאלות לפני המסכים הבאים? אוקיי. אז אני חוזרת לעשות share ואנחנו נתקדם, כי עד עכשיו דיברנו על החובה. עכשיו בואו נדבר על דברים שהם לא חובה, אך מעניינים מאוד. אוקיי? ברחנו. יש. קרן השתלמות. קודם כל אני רוצה להגיד לכם, אני מעריכה שכל מי שמשתתף פה הוא עצמאי. ולכן אני רוצה לשים פה דגש ממש חזק על קרן ההשתלמות. קרן השתלמות לעצמאים, נעזוב רגע את השכירים, כי להם זה סרט אחר. קרן ההשתלמות זאת הטבה מהממת שהרבה עצמאים לא משתמשים בה. והולכים וחוסכים לי במקום אחר. זאת אומרת, אני פוגשת עצמי שאומרים, כן, אני חוסך בבנק, אני חוסך לא יודעת מה, גמל להשקעה, חוסך בכל מיני מקומות אחרים. לפני שהוא חוסך בקרן השתלמות. עכשיו, טעות. קרן השתלמות, חשוב שתדעו, קודם כל זה מוצר שמהיום של ההפקדה הראשונה, אני מדגישה הראשונה, סופרים 6 שנים, אחרי 6 שנים הכסף נזיל. לא חייבים למשוך אותו, אבל הוא נזיל. בתוך 6 שנים תפקידו, לא תפקידו, לא משנה, נזיל, אוקיי? עכשיו, למה זה דבר כל כך טוב? קודם כל, הוצאה מוכרת. אני שמה כסף לחיסכון שלי, וזה מוכר לי כהוצאה. עכשיו, אני כל הזמן משתמשת איתכם פה במובן של הוצאה מוכרת, בסוף אתם תראו את זה במספרים ותבינו למה זה סופר חשוב לעשות את זה. זאת אומרת שאם אני שמה כסף בקרן השתלמות, זה כמו שהוצאתי כסף על לא יודעת מה, קניתי מחשב, אוקיי? זו הוצאה מוכרת לעסק שלי. למה לא לעשות את זה, אוקיי? ולמה ללכת להפקיד במקום כמו בבנק, ששם זה לא הוצאה מוכרת, את הכסף שאנחנו חוסכים בבנק, או לא יודעת, איפה שאנחנו חוסכים, זה אחרי שכבר שילמנו עליו מיסים. גם שילמתי עליו מיסים וגם אני סוגרת אותו בבנק. קודם כל, שימו כסף בקרן השתלמות. עכשיו, בקרן השתלמות יש 2 תקרות. זה קצת מבלבל, אז אני שוב צריכה רגע ריכוז. אני יודעת שכשמדברים על כסף, אנשים קצת מאבדים ריכוז, אז אני קוראת לכם רגע להתרכז. 2 תקרות. תקרה אחת זה מה מוכר לי, מה מוכר לי כהוצאה. זאת אומרת, 7% מההכנסה שלי מוכרת כהוצאה. אם אני מרוויחה, נעשה עגול, 10,000 שקל בחודש, 700 שקל בחודש, מוכר לי כהוצאה. איזה כיף. תעשו את זה, תשתמשו בזה. החלק השני, התקרה השנייה, מדברת על היתרון השני שיש לקרן הפנסיה, לקרן השתלמות. זה לא רק כשאני משלם את זה מכיר לי כהוצאה, אין מס על הרווחים שם. עכשיו, היום במדינת ישראל, איפה שתעשו כסף מכסף, הרווחתם, עשיתם פקם, הרווחתם, לא יודעת כמה שהרווחתם, יש לכם 25% מס על הרווח. הפקדתם כסף לא יודעת מה, השקעתם בנדל"ן בחול, בצורה של כסף עוני. הרווחתם כסף? תשלמו 25% מהרווח. איפה שאתם עושים כסף מכסף, אתם משלמים מס רווחי הון. קרן השתלמות זה האפיק היחיד במדינת ישראל, שאין עליו מס על הרווחים. עכשיו, בגלל שזו הטבה פסיכית, המדינה מגבילה אותנו בתקרה, זאת התקרה השנייה. בשנת 23, התקרה היא 19,920, כמעט 20,000 שקל בשנה, אנחנו יכולים לשים באפיק הנחמד הזה, וליהנות מהטבת מס. וגם, לא יהיה לי אחר כך מס רווחי הון על זה. דרך אגב,
אנשים שואלים אותי, אתם יכולים גם 50,000 שקל בשנה להפקיד, ההטבה לפטור ממס יהיה רק על ה-20, אפשר להפקיד יותר, אוקיי? אז זאת הטבה מטורפת. איפה הבעיה? הבעיה שהרבה עצמאים אוהבים את התזרים ככה, את הכסף בכיס כמה שאפשר, ולא מפקידים במהלך השנה, ואז מגיע סוף שנה ואומרים, נו, חלי, אבל איפה אני מביא עכשיו 20,000 שקל? בואי, זה סכום. אז תכף אנחנו נתגבר על הדבר הזה. אני רק אגיד שגם אפשר עוד איזשהו פטנט שעושה קצת יותר קל. 20,000 שקל לחלק ל-12, אתם צריכים לשים יותר מ-1,000 שקל בחודש. הרבה עצמאים שמים סכום, 700 שקל בחודש, 800 שקל, לא משנה כמה, כל אחד לפי מה שהוא יכול, ואז בסוף השנה משלימים, לפי מה שבאמת התזרים מאפשר. זה גם דרך חכמה יותר, אבל בוא נניח שלא עשינו את זה. בקרן ההשתלמות יש מוצר מדהים. אם יש לנו ותק של יותר מ3 שנים בקופה, אנחנו יכולים לקחת הלוואה. עכשיו תקשיבו טוב, יותר מ3 שנים בקופה, אפשר לקחת הלוואה. דרך אגב, התנאים הם בדרך כלל מאוד טובים יחסית למה שיש בשוק. פריים מינוס, פריים פלוס 1, משהו קטן. היום הפריים הוא יחסית גבוה, אבל אנחנו היינו שנים בסביבת ריבית 0, אז זה היה מצחיק לא לקחת. הוא עוד ירד, קחו את זה בחשבון. מי שיש לו, אני אעבור גם את המסך, כי זה המסך הבא. מי שיש לו קרן השתלמות שיותר מ3 שנים, קחו הלוואה מהקרן, תפקידו את הכסף, אוקיי? סתם דוגמה, אם יש לכם קרן שיש בה 60,000 שקל, פעילה, ועברו לפחות 3 שנים מאז שהיא נפתחה, יכול להיות דרך אגב שהיא כבר נזילה, קחו את ה-20,000 שקל, תקבלו אותם ביד, תפקידו אותם לתוך קרן ההשתלמות כהפקדה, תחזירו אותם בפועל כשהקופה תהיה נזילה. אם היא כבר נזילה, תחזירו את זה בינואר, אוקיי? אתם יכולים, ואז לא שילמתם כמעט ריבית. זאת אומרת, אתם יכולים להשתמש בכסף שאין לכם כדי ליהנות מהטבת מס, אוקיי? עכשיו אני תכף אסביר לכם מה זה אומר במספרים. זה המסך הבא. זאת אומרת, אנחנו יכולים לקחת הלוואה מעצמנו, מקרן ההשתלמות שכבר יש לנו, אם היא תהיה נזילה בעוד 3 שנים, אז בעוד 3 שנים, יש דרך אגב, זה הלוואת בלון, זה יש דבר כזה בקרן ההשתלמות, אנחנו לא צריכים להחזיר הלוואה בשוטף. אפשר לקחת הלוואה שאומר, תודה רבה, תנו לי אותה, את כל ה-20,000, אני מחזירה אותה, בעוד 3 שנים, את כל ה-20,000, בעוד 2 את כל ה-20,000, מאיפה אני מחזירה? הכסף שגם ככה יש לי בקרן ההשתלמות. ואז אנחנו יצרנו הוצאה, בלי שבאמת אנחנו מגייסים את הכסף הזה. אוקיי? נכון, הכסף חוזר, הולך חוזר, אבל בינתיים, למה זה חשוב? לא בשביל החיסכון, החיסכון לא יגדל, לקחנו והוצאנו והחזרנו, אבל זה חשוב כי אנחנו נהנים פה בהטבת מס. וכשאנשים אומרים לי, לא, כמה מיסוי, זה המסך הבא, שוב, לא לפחד מספרים פשוטים. מכירה את הפוביות של הלקוחות. אוקיי. אלו טבלאות של מיסוי. עכשיו בואו נראה, כל אחד נמצא, איפה הוא נמצא בטבלה. כאן נמצאים מי שמרוויח עד 7,122 בחודש, לפני מיסים, וכאן מי שמרוויח יותר, זה חלק של ביטוח לאומי. כי יש לנו הוצאה מוכרת, אנחנו משלמים פחות ביטוח לאומי, פחות מס הכנסה. אוקיי? אז אם אני לוקחת לדוגמה מי שמרוויח כאן, זאת אומרת 85,000 שקל, זה עוסק זעיר אפילו לדעתי, 85,000 שקל, אוקיי? נמצא בטבלאות האלה, זאת אומרת הוא משלם 5.97 לביטוח לאומי, ואני לוקחת אתכם לפה רגע, כי הוא נמצא ב-85, ועוד 14,000 שקל מס הכנסה. זאת אומרת שהוא על כל המיסים כמעט 20%, אוקיי? מי שמרוויח מעל, יש לנו 17.83, ואנחנו כבר הולכים למדרגה אחת מעל, זאת אומרת 31% מס הכנסה,
ועוד 17.83, אנחנו מדברים על 48% מס. עכשיו, בוא נדבר רגע מספרים. אם אנחנו הולכים, רגע, אני אעלה עוד מדרגה, מי שנמצא פה, אוקיי? שהוא מרוויח 260,000 שקל בשנה, הוא משלם 35% מס שולי, ועוד 17.83, זאת אומרת 52.83%. זה בעצם מה שהוא חוסך. לדוגמה. רגע, מדברת על הכנסה? זה הכנסה שנתית. ברוטו. כן, ברוטו לפני מס. זאת ההכנסה השנתית. לפני מס אחרי מע"מ? כן, מע"מ זה לא שלי, לא שלך, לא של אף אחד. מע"מ לא נחשב פה. שאלה פשוט שהדברים ברורים. כן, כן, כן. זאת אומרת, קיזזנו את המע"מ, כי הוא לא שלי, לא שלך, מה שנקרא. מה שנשאר לפני שאני משלם מיסים, זה העמודה הזאת, זה בשנה, זה בחודש. זאת אומרת שמי שנמצא פה, סביבות ה-15,000 שקל בחודש, 31% פלוס 17.8, אוקיי? מי שנמצא פה, 35% פלוס 17.8. זאת אומרת, אם אנחנו נמצאים פה, מרוויחים בסביבות 21,000 שקל לפני מיסים בחודש, ואנחנו שמים 20,000 שקל, אני מעגלת, 20,000 שקל בקרן ההשתלמות, בעצם אני מחשבת כמה זה 52% מ-20,000 שקל, הגעתי ל10,500 שקל, שאני לא משלמת למס הכנסה. זאת אומרת שבמשחק הזה עשיתי 52% רווח על הכסף, אוקיי? לקחתי הלוואה של 20,000 שקל, כל מה שעשיתי, הפקדתי אותה לקרן ההשתלמות שלי, אני מחזירה אותה אחר כך, אבל בעצם הפקדתי 20,000, וקיבלתי בעצם חיסכון של 10,000 שקל ממס הכנסה, וביטוח לאומי, ממיסים. זאת אומרת, אין סיבה לא לעשות את זה, אוקיי? כמה קשה אנחנו עובדים על 10,000 שקל באופן כללי, למה שלא נחסוך את זה במיסים? לכן אני אומרת, גם אם אין לכם עכשיו נזיל מהכיס, ואתם יכולים להשתמש, לא כולם יכולים לעשות את זה, מי שזה עדיין לא פתח קרן השתלמות, אז הוא לא יכול לעשות את זה, כי אין לו מאיפה להלוות, יכול להיות שכדאי לעשות הלוואה כזאת מהבנק ולהחזיר אותה בתשלומים חודשיים, אתם הולכים להרוויח איזה 50%, או כל אחד לפי המדרגה שלו, אוקיי? המינימום, מי שהוא במינימום זה 15%, זאת אומרת 10 ועוד 5, גם מי שהוא עוסק זעיר, אנחנו מדברים על 15%, אני קוראת לזה רווח, זה פשוט לשלם פחות מס, זה פסיכי, מטורף לגמרי. אז קודם כל תבינו את המשמעות של זה בכסף, תבינו כמה אנחנו מפסידים כשאנחנו לא עושים את זה, ותסתכלו על 24 קדימה ותחליטו, מי שעד היום לא עשה את זה, לעשות את זה באופן שוטף, כדי שיהיה לכם יותר קל לקראת סוף שנה. וב-23 עדיין יש זמן, אנחנו בסוף שנה, יש חברות שמבקשות עד ה-25 להפקיד, יש חברות עד ה-28, כי 31 יוצא יום ראשון, תעשו את זה, אוקיי? זה חשוב מאוד מאוד מאוד. עכשיו, אני יודעת שמה שאמרתי, יש אנשים שזה קצת גדול עליהם, תנשמו שנייה, תקלטו את הסיפור הזה. מי שרוצה עזרה ממני, קודם כל, יש לי פה 2 הצעות, בדיקה מקיפה, מהירה, לבדוק את מסלולי ההשקעה שלכם, את הדמי ניהול, לראות שאתם מפרישים נכון ומותאמים למה שאתם מרוויחים באמת. עכשיו, זה לא אומר שאתם חייבים להפריש מה שבאמת, זה אומר שאתם חייבים לדעת את זה, אוקיי? תעשו עם זה מה שאתם רוצים אחר כך. הבדיקה הזאת בדרך כלל עולה 350 שקלים פלוס מע"מ, לכם ולמי שאתם מפנים, לא כתוב פה, גם מישהו שהגיע מכם, זה יעלה רק 150 פלוס מע"מ, זה עלות ממש ממש בסיסית, כי אני כן רוצה שתעשו את זה ותבדקו, זה מאוד חשוב, ומי שרוצה בדיקה יותר מקיפה, הייתי הצעה רחבה שתבדוק, לא דיברנו היום בכלל על ביטוח, אבל אחד הדברים שאני עושה בימים האלה זה ביטוח, אנשים מתקשרים אליי ממילואים, אוקיי? ובודקים שביטוח החיים שלהם תקין כי הם דואגים למשפחה שלהם. לא דיברנו על זה היום, אבל כמובן שאני מתעסקת גם בעולמות הביטוח. אז מי שרוצה בדיקה מקיפה
שתבדוק גם את הפוליסות שלהם, גם את ביטוחי הבריאות וסיעוד, ויש היום פתרונות חדשים בסיעוד, כבר כמה שנים שאין לנו ביטוחי סיעוד לצערי, יש פתרונות אחרים. המחיר הרגיל הוא 650 פלוס מע"מ, מי שישתתף במפגש הזה ומי שאתם תפנו אליי, אם תרצו, 350 שקלים פלוס מע"מ, תרשמו לכם, אני פה לרשותכם, אין לנו הרבה ימים לסוף שנה. אלו הם הפרטים שלי, אני תכף עוד נשארת לשאלות למי שרוצה, אבל שתדעו, טלפון, יש לי גם אתר, מייל, והמיקום זה איפה שרק תרצו, אני מקבלת את כולם בזום, אני אישית נמצאת באזור המרכז, יש כאלה שעדיין מעדיפים פגישות פרונטליות, זה מצוין, אפשר להגיע אליה לפגישה, זום גם אפשרי, ואני רגע רוצה לראות מה קורה בצ'אט, ואם עוד יש שאלות. אוקיי, טריגו, אני למדתי, איזה כיף. יש גם כמה סוכני ביטוח במשתתפים של הקבוצה, רק שתדעו, אז אני שמחה לחדש גם לכם. מעוניין לרכוש רכב בקרוב, עדיף לי לשמור את הכסף לרכב, או לשים אותו בקרן השתלמות ואז לקחת הלוואה. ניר, תדבר איתי על זה קצת אחר כך, כי יש פה כמה אלמנטים שצריך לקחת אותם בחשבון, על איזה סכומים אנחנו מדברים וכן הלאה. עוסק שפתח באמצע יולי, טרם עברו 6 חודשים, האם חייב להפקיד השנה? כן, חייב להפקיד. כמובן, נמוך יותר, זה החוק, מי שלא מפקיד, דרך אגב, יש פשוט כנסות, אוקיי? זאת המשמעות. ואני עוצרת את השיתוף ופותחת לשאלות. מי שיש שאלות, אני פה, לכו על זה. תודה, חייבת לצאת, עירית בכיף. אני שמחה שעזרתי עם רעיונות. כן, עוד מישהו מעוניין? יש שאלות? אנחנו כאן. אני אשמח לחדד את מה שאמרתי עם ההלוואה. כן. זאת אומרת, את אומרת, גם אם אין לי כסף, אחד הדברים שקרן השתלמות אני חוששת להפקיד עוד, קודם כל יש לי קרן השתלמות פתוחה, אז הטריק הזה עם 3 שנים וההלוואה, אני אשמח לחדד אותו, כי בעצם הכסף שאני שמה שם, הרי הוא לא נזיל, הוא לא נזיל במהלך 6 שנים. נכון. איך מתמודדים עם החשש הזה של, נגיד כמו עכשיו שיש משבר ואתה צריך את הכסף ואתה צריך את הנזילות? אני אסביר. קרן השתלמות, ב6 שנים הראשונות, כמו שאמרתי, לא נזילה. היא לא מיועדת לפתור בעיות של עכשיו אני צריך כסף. אני מסכימה שעצמאים צריכים להגן את עצמם, בלי קשר לאפיקים האלה, בחיסכון נוסף, החלק הזה זה גמל להשקעה, דרך אגב, זה המוצר הכי נכון, זה אמנם לא מוכר כהוצאה גמל להשקעה, אבל זה אפיק טוב, אם תרצי נעשה אחר כך פגישה ונסביר לך למה, זה אפיק טוב לחסוך בכסף שהוא תמיד תמיד נזיל, אוקיי? קרן השתלמות לא מיועדת לנזילות שוטפת, אוקיי? מה שאני מציעה לעשות, אבל, אוקיי, רגע, אבל, אם בכל זאת, זה כל מה שיש לך, ונקלט לצורך כספי, אפשר לקחת הלוואה מקרן השתלמות, אוקיי? ההלוואה יכולה להיות מוחזרת בכמה דרכים, אפשר להחזיר אותה בכל חודש, אוקיי? זו אפשרות אחת, שוטף פלוס ריבית. אפשר לכל חודש לשלם רק את הריבית, ואז נשאר לך קרן להשלים בסוף התקופה שאת בוחרת, ואפשר להגיד, תני לי עכשיו את הכסף, בסוף אני אחזיר. כשאני אומרת בסוף, זה יכול להיות בעוד X שנים, עד 7 שנים מקסימום, וזה יכול להיות כשהקופה נהיית לי נזילה, אוקיי? ואז את בעצם משתמשת היום בכסף, שאחר כך תחזירי אותו. אז זה הרעיון בקרן השתלמות. יש הרבה גמישות. אמרתי קודם, אני מקווה שרובם עדיין נשארו איתנו, לא כל חברות בתי ההשקעות נותנים הלוואות בקרנות השתלמות. חשוב שהכסף שלכם יהיה במקום שיודע לתת הלוואה, אוקיי? קרן שלא נותנת הלוואות זה בדרך כלל באופן גורף לכולם, זה קרן שיש לה בעיות נזילות, זה לא קרן שאנחנו רוצים לשאיר לצד את הכסף, אוקיי? זה לא קורה הרבה, זה קרה לפני לא מעט זמן באלטשולר שחם, שהרבה יצאו משם ואז היא לא יכלה לתת הלוואות כי היא הייתה בקשיי נזילות. אבל קופה שהיא יציבה בדרך כלל נותנת הלוואות, אוקיי? אלא אם כן, לא יודעת, משהו קיצוני. כרגע נותנים הלוואות, היום אנחנו מדברים, נותנים הלוואות. תשתמשו בזה, זה כלי מאמן. עכשיו, להשתמש בזה כדי לחסוך לך מיסוי, זה טורף.
חוסכת הרבה מאוד כסף, את משלמת, לא יודעת מה, 5% ריבית, ואת מרוויחה 50%. עסק טוב, לא? תודה רבה. שמחה. עוד שאלות, חברים? מה ששאלתי אותך בנוגע לרכב? אוקיי. בנוגע לרכב אתה שאלת, רגע בוא נהיה, אני אהיה שוב מחודדת בשאלה. רגע, רק לפני כן, יש עוד מישהו שרוצה לשאול, שזו שאלה פחות פרטנית? אוקיי, אז תישאר איתי ניר. תודה רבה. תודה כולכם, שמחתי לפגוש. יופי, כל הכבוד. ומוזמנים תודה רבה. באהבה, ואתם מוזמנים לפנות אליי בפרטי, לשיחה, לפגישה, מה שתרצו. תודה רבה, תהלי להתראות. בשמחה, ביי ביי. ניר, אני איתך רגע. מה, יברח את כולם? אני לא מבין. זה משהו אישי, אתה יודע, כל אחד, לא זה. ניר, יאללה, אני איתך.